תגיד לי, אני שואל עכשיו ברצינות, בואו נשים את הדברים על השולחן, כמה על הממשלה, אחד אומר הרע במיעוטו, אחד אומר בסדר, אחד אומר בחירות ארבע, כל אחד אומר מה שהוא חושב. מה אתה חושב? תראה, אנחנו... אגב, שאלה של יניב, אם אנחנו מרוצים מה... חד משמעית, נתניהו, שאין לו רוב בכנסת, שהוא לא יכול להקים בשום אופן ממשלה לאומית, אפילו לא של 61, השיג את המירב. בצד המדיני-ביטחוני, השיג את כל מבוקשו לגבי סיפוח בקעת הירדן וכל היישובים. אני לא מסכים איתך או מתני הנה? בצד המשפטי, הוא הצליח למנוע השתלטות, במיוחד על ועדת המינויים של השופטים, של השמאל, של כחול לבן, ולליכוד, למחנה הלאומי, יש וטו על מינויים מחרידים, כמו המינוי של שי ניצן, ואו מנדלבליט, ואו חס וחלילה שניהם יחדיו לבית המשפט העליון. ולכן אני בהחלט חושב שבמצב שבו למחנה הלאומי אין רוב, ובלי גנץ הוא לא יכול להרכיב ממשלה, במהות המחנה הלאומי השיג את המירב שניתן להשיג בנסיבות. אני רואה שכולם אומרים, גם שמאי, גם שפטל, כולם אומרים, ריבונות, השיגו ריבונות. אני לא מצליח להבין איך השיגו ריבונות. אני לא מצליח, אני אסביר לכם, אני גם אסביר. בבקשה. מדברים על הראשון ביולי, נכון? רגע, לא אמרנו מזל טוב, היינו צריכים לפתוח את התוכנית הזאת במזל טוב. רגע, רגע, עזוב, שנייה, אחר כך מזל טוב. ראשון לשביעי, ריבונות, נכון? עוד חודשיים. עכשיו מה יקרה? יאשרו, אוקיי? ואז מגיעים כמה עתירות של ערבים ויגיעו, ואיחוד אירופי, וזה יגיע לפתחו של בגץ. בגץ ישחק עם זה. לא, לא, לא. חצי שנה, לא, שנה... לא, יש... לא, אני לא, אומר לא, לך, רגע, לא, רגע. לא יוציא תב ישמע... ביניים. שנייה, הוא יוציא עתירות מפה ומשם, והוא ימשוך את הזמן, עד שאדון טראמפ יסיים את תפקידו, ואז לא ריבונות ולא נעליים. בגץ הוא ראש הממשלה פה, וכל עוד הימין לא בא להצביע מספיק, ואין 61, בגץ ימשיך נעל אותנו, לא מר נתניהו ולא גנץ ולא אף אחד עד אחר. עד גבול מסוים, כי... הוגשו שלוש עתירות למנוע מנתניהו לכהן כראש ממשלה. 101 אני מוכן להתערב עם כל אדם שהעתירות הללו תידחנה חרף הסלידה של בגץ מנתניהו כמנהיג המחנה הלאומי, כאשר בגץ ברובו הוא פוסט-ציוני מובהק ופוסט-יהודי. אבל זה כי בגץ מבין שאם הוא יעשה כזה מהלך בבחירות, הימין יעלה מאוד חזק. אז ירטיבו אותם, ירטיבו אותם בכל מיני אמירות מוסריות. זה בסדר גמור, זה חסר משמעות. בגץ בשבילי, אין לו שום קנה מידה מוסרי מבחינתי. שום דבר, כלום. אני מוכן... רגע, בוא נגיד מזל טוב. רגע, שנייה, רק במילה במשפט במשפט. התוכנית עוד מוקלטת, ואנחנו ניפגש בראשון ליולי, ואני מודיע לכם שלא תהיה ריבונות. בסדר. 8 חודשים אחרי הפיגוע, אמא של רנה שנרב, שירה שנרב, אמא של רנה שנרב, ילדה בת שיעית. נודע לה על ההיריון בזמן שבעלה, שנפגע גם הוא בטיפוח, הרב דביר נדמה לי, או לא דביר, דביר כולה אבא, היה בטיפול נמרץ, נודע לה על ההיריון, והנה היום נודע לה בת שיעית. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. זה רק שרות טוב, באמת חשוב. וגם אחר כך נזכיר משהו שקשור ברינה, עוד מעט אנחנו גם נזכיר. אנחנו נצא רגע להפסקה קלה, מיד, מיד, נשור. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, הזכרת את רינה, זכרה לברכה, ואני חייב, זה, להבדיל, כן, זה לא זה, אבל אני חייב לספר לכם בדיחה. בדיחה. היום פונים אליי, כמו שפונים ליתר כלי התקשורת, שנפרסם ב-0404, את הפנייה של חבר הכנסת אלכס קושניר מישראל ביתנו, לשר הביטחון, שלח לו פנייה דחופה, והוא דורש ממנו... שיורה להרוס את בתיהם של המחבלים שרצחו את רינה. והוא גם כותב, לאור האמור לאל אבקש לפעול לאלתר להריסת בתי המחבלים, לטיפולך הדחוף. הוא דורש, מישראל ביתנו, כן? הפקקת לא שייכים לכלום. כן. אז עניתי לדובר במילים האלה, כתבתי לו, אם אלכס קושניר היה יחד עם ליברמן בממשלה, ולא היה מביא אותנו לשנה של בחירות,
לא היינו במצב הזה היום, וההודעה הייתה מיותרת. כנראה ש... הם עזורים להוציא בכלל כאלה הודעות, מי סופר אותם? טוב, תשמע, ישראל ביתנו, הם בהלם ולא התאוששו מזה שליברמן, שהסתובב פה כמו טווס במשך שנה, ורימה את כולם שהוא לשון המאזניים, ולא תהיינה בחירות מועד דלת, כי הוא, ליברמן, יחליט מי יהיה ראש ממשלה. וליברמן, שהפך בדרך גם לפודל של יזבק, אז אותו ליברמן, את כל מה שהוא אומר, צריך לקחת בהיבט הזה. האיש בהלם מוחלט, הוא הפך לבלתי רלוונטי באופן גמור, הוא בדרך החוצה מהחיים הפוליטיים, וישראל ביתנו לא תישאר במתכונתה הנוכחית עד סוף כהונת הכנסת הזאת. תתפרק. וזה המועדף של אדון שמה, ליברמן. מאוד, מאוד. כן, רגע, אני קורא את פסק הדין השערורייתי. כן, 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 זהו, רצית להתייחס לזה. כן, בוא נספר ככה. לפני 3 שנים... תעלו את העורך דין על הקו שם. כן, האגודה לשמירת זכויות הפרט... עורך דין, אני אומר, את הבית דפוס. למעשה, ביקשו מבית דפוס שנקרא צבע הקשת בבאר שבע, שבבעלות אדם דתי, להדפיס לו כל מיני כרזות למצרד הגאווה שאמור היה להתרחש בעיר, והתרחש כמובן, כי אנחנו מדינה ליברלית ודמוקרטית, ואין לנו בעיה עם זה. בא האדם הדתי הזה, ולא ניכנס רגע לסיטואנסים, אמר, סליחה, אני לכם לא מספק שירות. אני לא מסוגל, אני בן אדם דתי, ערכית. אמונית, ערכית, הוא ויתר על פרנסה, על מנת לו, עכשיו בוא נגיד משהו כזה, זה לא מים במדבר, יכלו לגשת גם לבית הדפוס האחר. בוא נשאל שאלה הפוכה. נגיד אם ליריב אופנהיימר היה דפוס, והיו באים החבר'ה של איתמר בן גביר, ומבקשים לנו להדפיס כרזות, הוא היה אומר להם לא, אני מוכן להתערב איתך, איתמר היה טוב, והבית המשפט היה מוצא כל מיני סייגים על מנת, הרי מה זה משפטנות? אני אומר פה בכל תוכנית. זה לא מדע מדויק, זה פלסטלינה. אפשר להגיע לאיזה תוצאה שאתה רוצה, איך שאתה מקווה שאתה פלסטלינה. היו באים והיו אומרים לו, לא, זה מוסרי, זה ערכי, אסור לו לעשות. עכשיו אני אסכם את הדיון, כי באמת אפשר להיכנס ויבוא לי התובע מצד אחר ויגיד ניואנסים כאלה או אחרים. אני אגיד, משפט אחד קטן, אוקיי? האגודה לזכויות האזרח, הגישה את העתירה לא רק על פי החוק לאיסור אפליה של שירותים מוצרים, שתאמין לי קראתי אותו, ויש שם 1,000 דרכים להתחמק ממנו, כן? עכשיו, אני קטעתי לעצמי את חוט מחשבתי, שנייה, זה שידור חי, אני אחזור לזה תוך שנייה. אני אומר לעצמי, יכלו לצאת מזה? ב-1,001 דרכים. האגודה לזכויות האזרח לא רק על החוק הזה הגישה, אלא גם על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. שופטת שרצה להגיע לתוצאה נוחה, ליברלית, הגונה, שלא לחוף על בן אדם לפעול נגד האמונה שלו, כן? יכלה להגיד, אופה, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. גם לא מה יש חירות. מה יותר מכבד את האדם ונותן לו חירות, מאשר לא להדפיס כרזות כאלה שנגד אמונו, אני אסיים את הנאום הקטן שלי במשהו אחד, הוא הביא שתי פסיקות, פסקי הלכה של רבנים, שאומרים זה נגד, זה נגד. מות אני, ימת. ברור, איזו שאלה. בושה וחרפה, דרך אגב. מחר הם יחייבו, עיתונות עתית, לשים פרסמות של טיב טעם. אני מקווה, דרך אגב, שפסק הדין הזה יתהפך בערעור, דרך אגב, העיתונאית הנהדרת גלית דיסטל אטבריאן, שכתבה פוסט נהדר בפייסבוק נגד זה, כותבת לי אפרופו משהו באמת שמדובר בשופטת שגדלה בבית מזרחי דתי לאומי. זה הבית שהיא גדלה בו. וזה הפסיקה שהיא נכנה. אנחנו מנסים להשיג גם את בית. אנחנו מנסים. בבית דומי. מנסים להשיג. רגע. פסיקה עצובה. דקה. מעבר לכל העובדות, אוקיי? פסקה שנעברה עבירה, כן, לא נעברה עבירה, נעברה את העוולה האזרחית, יכלה לתת גם 3,000 שקל פיצוי. נתנה 50,000 שקל לבעל בית דפוס. עכשיו אני בטוח שיהיה פה מימון המונים ויעזרו ליהודי הצדיק הזה. אבל מה זה ה-50,000? תגידו לי, זה לא אותו דבר כמו לחייב עכשיו... ודאי. אתר, כמו האתר שלי, שאני לא רוצה להכניס אוכל לא כשר, לפרסם טיב טעם. מה זאת אומרת אוכל לא כשר? בוודאי. אבל אתה יודע מה אני עושה? נו. כשיפנו אליי? לא, תבקש כפול. הצעת מחיר $1,000. לא, אז כתוב בחוק, אז איך? חשבו על איבו חוכמים כמוך בחוק, וכתבו שאם אתה נותן הצעת מחיר... אז אני מודיע לך שיקפצו לי בית המשפט גם כן. בדיוק, גם נכון. שיקפצו לי. יורם ואני נשמח... הם לא יגידו לי מה לעשות. תודה רבה. אני רוצה לומר כמה משפט. פסק דין עצוב. תראה, פסק הדין הזה הוא פרי באושים קלאסי... נכון. ...של המהפכה החוקתית, קרי הדיקטטורה של בגץ.
ביחד עם טרור להט"בי, צריך להגיד גם את הדברים האלה. קודם כל, מפסק הדין עולה באופן ברור שמלשון החוק, ואתה יכול לפרש חוק רק על פי מה שכתוב בו, אין דרך אחרת. מלשון החוק ברור שיצור של מוצר איננו בשום פנים ואופן חל על פי לשון החוק. עכשיו, מה אומרת השופטת? אני לא מפרשת על פי המילים. אני מפרשת את זה על פי הפרשנות המרחיבה כדי לא ליצור אי שוויון. סליחה. טוב, הנה, יורם כהן, בבית הדפוס, בעלים של בית הדפוס, צבע הקשת, נמצא איתנו על הקו. אהלן, יורם. ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, אני מהיום לקוח שלך שתדע, אני מעביר את הדפוס שלי, למרות שאני מדפיס גם אצל יוחאי טוויטו, אבל יש לנו עוד דברים, נדפיס גם אצלך. אני רק בתנאי שהוא עד הפועל באר שבע מעביר. בלי קשר למה הוא עד. הוא עד את עם ישראל, ואנחנו מעבירים אליו. אבל תגיד לי, קודם כל, מה אתה מערער עכשיו? מה הסיפור? איפה זה עומד? יורם, לקחו לך גם את חופש הדיבור, נראה לי. אז בוא, תהיה איתנו בריכוז, אנחנו בשידור חי. אני שואל שוב, איפה זה עומד קודם כל? אתם הולכים להרער על העניין הזה? לא, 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 אני לא רוצה פשוט... אני לא רוצה פשוט להמשיך עם הנושא הזה. פשוט, אני לא מאמין בכל ה... לא, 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 יורם, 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 אתה קיבלת היום בפסק הדין, אתה נרעש ואתה נרגש. עכשיו, אני קורא ברשת איש יקר שכמוך, שאני לא יודע אם שמעתי מקודם, אמרתי בשידור חי, שאתה העדפת את האמונה שלך על פני פרנסה. ואני בטוח שרבים יעזרו לך, וזאת פסיקה תקדימית, ואתה חייב להרער. יורם, תעזור לי, תן דחיפה ליהודי הצדיק הזה. תראה, אתה חייב למצות את ההליך המשפטי, משום שזה פסק דין שפשוט הוא בלתי נסבל, הוא סותר את לשון החוק שמדברת על אספקת מוצר ולא על ייצור מוצר, ופה מדובר על ייצור מוצר, מדובר פה על פרשנות על פי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. על פי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו פגעו בכבוד האדם שלך, שהוא אמונתך הדתית, וכופים עליך לבצע פעולה שנוגדת אמונתך הדתית, וזה פגיעה חמורה בכבודך כאדם, ופגיעה חמורה ביותר בחופש הדת שלך. עכשיו, הכל בא מתוך פגיעה כביכול בשוויון, אבל מה לעשות? השוויון איננו עיקרון חוקתי, הוא לא כתוב בשום חוק יסוד, הוא מומצא לחלוטין באמצעות פרשנות שאין מנוס אלא להגדיר אותה כשוד משפטי, ומכוח זה המציאו דבר שלא כתוב בחוק, ופוסלים מעשה חוקי שלך על יסוד לשון החוק. אסור לך לוותר. אבל מה אני אגיד, שאני את המשפט, חשבתי שיצא משם איזה משהו נורמלי. אבל דברים האלה... אנחנו מתקשים לשמוע. יורם, סליחה שאני אומר, אבל כבר זה, אני לא יחיד, רבים, גם ברשת. אל תפחד מלא מהוצאות משפטיות. לא, אני... הנה, יורם ואני, אולי יורם לא, אבל אני בשמחה אייצג אותך, ולך על זה, עשית צעד גדול, אתה חשוב לכולנו. אני אולי לשמר את התמיכה, אני אשכול... אני אדבר איתך מחר בעניין הזה, יורם. אנחנו יחד איתך לא הולכים לוותר, יש פה עקרונות, יש פה ארץ ישראל, יש פה הרבה דברים לפני. ודאי שיש פה חופש הפרט. זה בדיוק כמו שלא יכריחו אותך, שאם מישהו רוצה עכשיו להיכנס אליך לעסק, ובזמן שהוא מזמין משהו לאכול חזיר ולא בא לך, מחר יכריחו אותך גם את זה, זה בדיוק אותו דבר. בדיוק. אז אנחנו לא הולכים לוותר בעניין הזה. כמו שאותי לא יכריחו לשים באתר שלי פרסומות של מסעדות לא קשרות מוטיב טעם, לא ישים את זה בחיים לא. אז אף אחד לא יכריח אותנו לעשות שום דבר. יורם, אנחנו נהיה בקשר בעניין הזה. אתה מקבל גם חיזוק כאן מהגולשים, מאור חכה כותב, חייבים לעזור ליהודי הזה ועוד ועוד. אז יורם, תהיה חזק. יורם זה שם חזק, אז אנחנו ננצח. תודה. שנייה לפני הפרסומות, רק נאמר לכם, אני אזכיר לכם גם כן סיפור, יש פרסומת של דרכון פורטוגלי, האתר היחידי שמסרב לפרסם את זה בישראל, זה 0404. שאלו אותי למה, אמרתי לו בניתי אתר, כדי להגיד ליהודים, תרדו לגור בחול.
אמרו לי, זה הפרסומת שהכי מכניסה כסף. אמרתי להם, לא מעניין את הסבתא שלי. נכון. אז זה לא קיים אצלנו, אנחנו אתר היחידי, אני קורא לכל האתרים שיש להם קצת ציונות, תעיפו את הפרסומת הזאת קיבינימט. דרכון פורטוגלי, בשביל זה האנשים פה נהרגו, נתנו את החיים שלהם, חיילים. אנחנו לפני יום הזיכרון, חיילים מתו כאן, בשביל הארץ הזאת, ואתם מוכרים דרכון פורטוגלי, בושה וחרפה. אפס ארבע בחיים דבר כזה לא יהיה. לא זו אף זו, פורטוגל גירשה למעלה מ-150 אלף מיהודיה, מיד בעקבות גירוש ספרד. איפה כבוד עצמי של יהודי שמתרפס בפני הרשע האנטישמי, המתואב והמחלי הזה, מדינה שגירשה 150 אלף יהודים, איך יהודי יכול להתרפס בפניה ולהתחנן שתיתן לו את הדרכון שלה? בושה, חרפה וכלימה. לגמרי. טוב, לסיים רגע לפני הפרסומות, אלי חג'בי כותב, הקהילה הגיעה לא יכולה לכפות עליו להדפיס שלטים, מדובר באדם שומר מצוות, זה נוגד את הדת. בגץ, בית המשפט, לא הקהילה, בית המשפט, לא בגץ, זה עוד מן הסתם אני מקווה שזה גם יגיע לשם. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. הפן הפתוח, חזרנו, חצי השני של התוכנית, גבריאל שטרית כותב, ארי שמה יש לך נשמה יתרה, צדיק. או, תודה רבה, תודה רבה. אני לא מקבל כאלה מחמאות. האם יש דיקר צדיק. אתה כן, אבל, צדיק, ואגב... אתה אבל מקבל נשיקות, דוד שפירה מנשר, חבר מרכז הליכוד, תן לבועז נשיקה ממני, בדיוק רציתי לכתוב לך את דוגמת החזיר. אתה מבין? אז קיבלת גם אתה נשיקה. אוקיי, סבבה, תודה רבה, דוד... שפירה. שפירה מנשר. נשאר היום יתום. יתום. חכה, אתה רוצה שנתחיל? יתום, המסכן. נסחת בשבילי, נו. איך אומרים מסכן ביידיש? נבך. נבך, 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 כן, נבך. נחס. נבך דיקר. נחס, טוב. אשכול היה אומר, שמשון דר נבך דיקר. כלומר, ישראל זה גם שמשון וגם מסכן. אתה רואה, משהו הבנתי. שמשון דר נבך. זגורי שלום כותב, חייבים להחליף את השם של בגץ ולהוציא משם את המילה צדק. אולי בית דין גבוה לצחוק מהעבודה, צחוק מעם ישראל, במקום הצדי. בית דין גבוה לסבירות. לסבירות, או. בגס. בית דין גבוה לסבירות. בגס. בית דין גבוה לסבירות. בגל. בית דין גבוה. בגל. כן. בית דין גבוה לסבירות. בגי. בית דין גבוה לימנים טמבלים שלא ידעו לשנות אותו במשך זמן רב מאוד. לא היה להם 61 אצבעות. לא, אבל היה לנו שני שנים קודם לכם. אף פעם לא היה. היה, היה. אף פעם היה, לא היה. לא עשו כלום, התעוררו מאוחר. לא תקופת ככה, לא נקבות לפני. כדי לבטל את ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ. ברור שלא. גם, אף גם, פעם. גם, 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 גם אולי גם כשהיו, כן, אז הם לא השתינו עד כדי כך מהמקפצה, לא היה צורך. טוב, טוב, יש פה המון תגובות. מישהו שלומי סופר כותב, רק בג, בלי בגץ. אבל בג זו מילה לא בעברית. כן. אז זה מתאים לבגץ. לא, יורם? קשה. מתאים, מתאים. קשה. טוב, הליכוד אמר היום על לפיד שזמנו עבר, לפיד קודם כל תקף, כך כותבים לי את גנץ, שלא הייתה הונאה כזאת מאז קום המדינה. הוא צודק. קודם כל הוא צודק. סוף סוף הוא צודק? לפיד וגנץ ויעלון ואשכנזי גנבו את הבחירות. הם שניהם, הם ארבעתם, כנופיית הארבעה, השם הראוי להם, רימו את הציבור במצח נחושה ואמרו, לעולם לא נקים ממשלה עם יזבק. דקה אחרי הבחירות, כל המאמצים של ארבעתם, היו לעבר כינון ממשלה עם יזבק. זו הונאה אולי החמורה ביותר, של בחירות שהייתה מאה שיש בחירות במדינת ישראל. עכשיו, נכון, גנץ ואשכנזי במסגרת כחול לבן הבטיחו לא לשבת לעולם עם הליכוד. ואפשר לומר שיש כאן הפרת הבטחה, אין צל צילו שספק. אבל מבחינת הנזק לעם היהודי, לציונות, למדינת ישראל, זה בטל לא ב-60, בטל ב-60 אלף, לעומת הנזק של הקמת יודנרט, לא ממשלה, יודנרט, תחת שליטה מוחלטת של יזבק, שיכול לפרק אותו כל רגע. אתה יודע למה אני צוחק כבר שעה? אני מסתכל על התגובה של דדי יחיאל.
בית דין לצדרק. היי, טוב, נו, ככה אנשים רואים. תשמעו, יש דבר אחד שאי אפשר להתווכח עליו. יש, אני לא אקרא לזה סינה, אני לא אוהב להשתמש במילים האלה, מאוד לא אוהבים בעם ישראל את בגץ. חוסר אמון מוחלט. יפה. תוצאות הבחירות, העובדה שהליכוד עלה ב-37% לעומת הפעם האחרונה שנתניהו התמודד בלי שום בעיות משפטיות, היא כפי שאמרתי לא פעם, ואחזור על זה בכל הזדמנות, מרד עממי נגד בית המשפט העליון. עכשיו אני רוצה להיזקק לעוד שני עניינים. אחד, רות גביזון אמרה, ברגע שבגץ יתחיל לקבוע על פי השקפת עולמו את מהות החיים במדינת ישראל, תוך התעלמות מהכנסת והממשלה, תוך יישום השקפת העולם של מרבית שופטיו, בגץ יאבד לחלוטין את אמון הציבור. כך קרה. 50 שנה קודם אמר את הדברים בצורה קצת יותר עדינה, נשיא בית המשפט העליון, לא כשהוא אמר את זה, הוא היה אחר כך נשיא בית המשפט העליון, משה לנדוי, אמר, אם אנחנו נקפוץ לתוך הזירה הפוליטית, אנחנו נהפוך מבית משפט לבית שופטים, ונאבד את אמון הציבור. זה בדיוק מה שקרה, הן לרישה והן לסיפה. טוב, ונלך כאן למה שכותבת יוכבד ליברמן, היא מצטטת אותו שאמר, ממשלת נתניהו 36 שרים, 16 סגני שרים, והחוק הנורווגי. זה לא הוא ישב בממשלה הרבה יותר גדולה? לא, לא, תקשיב, זה נכון, אבל בוא נגיד, הלב לא אוהב את זה, בועז. הלב לא אוהב את זה, חוק נורווגי, אני מבין שהיה צריך לעשות את זה. אני בכלל לא אוהב את הממשלה הזאת שקמה, זה בסדר. לא, בסדר, אבל ממשלה של 52 איש בסופו של דבר, סגנים ושרי שרים, בסדר, נו. אני מברך את מיקי חיימוביץ'. אתה כל מה שליברמן אומר, אתה זורם איתו. לא. אני אומר את דעתי בכל דבר, בלי כל קשר. לא, יש משהו שאתה חולק על ליברמן? אני, הרבה דברים אני חולק על ליברמן. אוקיי. עונש מוות למחבלים, למשל, אני חולק על ליברמן. בדברים הטובים הוא חולק. חולק על... אתה לא חושב שהוא אשם בשנה שלמה של בחירות? בגץ אשם, רק בגץ אשם. רק בגץ. בגץ מהתחלה מחוק טל, ולאן הגענו עכשיו? נכון מאוד. ואני אמרתי את זה עשרות פעמים. ממי למדתי את זה? השם העליון בכך שהיינו כפסע לפני בחירות מועד ד' זה הבגץ שפסל תוך פיראטיות משפטית את חוק טל בטענה שהוא נוגד את העיקרון החוקתי של השוויון, עיקרון מומצא שלא כתוב ואין זכר לעיקרון הזה בשום חוק יסוד. צודק בעניין הזה 100% ארי שמאי, 100% לא 99%. בגץ הוא אחראי על זה שכפסע היה בינינו לבין בחירות מועד ד' ועדיין, עדיין... לא סגור הסיפור. לא, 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 לא. אני אומר ככה, אמרתי ואני אמשיך לומר. אין סיכוי של פרומיל אחד שבגץ יפסוק שנתניהו לא יכול לכהן כראש ממשלה. אפילו פרומיל אחד אין סיכוי. אבל אני לא יודע האם ההסכם בין הליכוד לבין כחול לבן אומר שאם בגץ יפסול סעיף כלשהו מההסכם הולכים לבחירות מועד ד' או רק אם הוא יפסול את הסעיף שנתניהו לא יכול לכהן כראש ממשלה. אז סעדי במרומים, אני מתפלל שאכן על פי ההסכם פסילה של כל סעיף תביא לכך שיש בחירות מועד ד' וזה יהיה חיסול מוחלט וטוטלי של הדיקטטורה של בגץ. יהיה פה מרד עממי נגד בגץ שכמותו לא היה עדיין. יוסי גורנו מבאר שבע כותב, אני רוצה לציין, תוכנית מרתקת, מאוד אמיתית, תודה לך. מבקש לשאול את שפטל שם, האם יש מצב שיהיה מרד בליכוד על צמצום חלוקת התפקידים? לא. ממש לא, בכל הכבוד. זה לא עם חיוך. בכל הכבוד. קודם כל, אם יהיו 18 שרים, אז כמעט לא יהיה צמצום במספר השרים של הליכוד. משום שאגודה, יהדות התורה, רוצה שר אחד, משרד הבריאות וועדת הכספים, וש"ס תישאר עם שלושת התיקים שלה, אז יש 14 שרים לחלק לליכוד, אם אכן מדובר בממשלה של 36. אגב, אני רוצה לומר משהו, אני מסכים, ממשלה של 36 זה הפקרות. מי שאחראי להפקרות הזאת באופן בלעדי, זה האדם שכל הזמן חוזר ואומר ישראל מעל הכל,
וזה כל הזמן כחול לבן מעל הכל, ובניצ'קה, חוטצ'קה מעל הכל. כי למה יש לנו את הדרישה הזו, את המספר הזה? כי בניצ'קה, חוטצ'קה רוצה על כל חבר כנסת שר. וזה לא היה מקום המדינה. זוהי שחיתות. כי אם אנחנו מדברים על ממשלה שוויונית, היא יכולה להיות שוויונית בזה שיהיו סדרת נושאים כתובים שלגנץ יש וטו. לא צריך בשביל זה 18 שרים. אנחנו נמשיך אחר כך גם עם הוועדה למינוי שופטים, וכל הסיפור שם עם מאי גולן שהיה כותבים לנו על הנושא הזה כאן. רגע לפני הפסקה, אני רק רוצה לומר מה שאני בטוח שכולם מסכימים איתי כאן, והארי שם היא גם ברמה האישית אפילו. אני רוצה באמת להודות לקדוש ברוך הוא, ולאחל רק בריאות לחברי היקר אלי ביר, שנחת היום בישראל, באמת, איזה יופי. אחרי חודש, חלה בקורונה, החלים ממנה, הוא עדיין... מה זה חלה? היה במצב קשה. מצב קשה מאוד. מונשם, 3 שבועות. האיש הזה שעוזר כל כך הרבה לעם ישראל, תאמינו לי. ברור. אני יודע הרבה יותר ישראל, מאחרים. פרס ישראל מגיע לו, לא פחות. אני יודע הרבה יותר מאחרים מה האיש הזה עושה בארץ וגם בעולם. לא רק בארץ, מה האיש הזה עושה ומסייע לבריאות של אחרים ולהצלת חיים. אין לכם מושג. אני לא חושב שיש מישהו שמתקרב להצלת החיים של אלי ביר בכל רחבי העולם. אני יודע בדיוק על מה אני מדבר. וברוך השם אלי ביר שחזרת לתנחה, אתה חוזר לתנחה. והגעת היום לארץ, אנחנו מחבקים אותך, וגם אני זוכר את החבר'ה של איחוד הצלה שהגיעו אליך. ברור, מה זאת אומרת? איחוד הצלה זה ארגון נהדר, שגם שיפר את מגן דוד אדום, הציל אנשים ממוות, הציל אנשים ממחאוב ודווי. רוב האנשים שם הם דתיים, ארגון כמובן התנדבותי, ארגון מושלם, לאלי מגיע פרס ישראל, ברוך רופא חולים, זה הכל. זהו, אמרתי, ובאמת, החלמה מהירה לך, לכל חולי ישראל, ותמשיך לשמור עלינו, אלי ביר יקר. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו. ננסה גם להשיג אולי, חבר'ה, את אלי ביר, תעלו אותו לקו, תגידו שאני מבקש שיעלה לשידור, נשלח לכם את הטלפון. איריס לוי כותבת, אז למה ליצמן לא מכניס אותו למערך הטיפול ורק את מדה? פוליטיקה. ליצמן... יש לו בעיה עם אלה שלא מצביעים לו מתוך החרדים, אז הוא דופק אותם ואת עם ישראל על הדרך. אם אתם רוצים את האמת, זאת האמת. זאת האמת. לא כולם יגידו לכם את זה, אבל איחוד הצלה לא נכנס לכל מערך הזה של הקורונה, בגלל פוליטיקה של אדון ליצמן. אני אגב מגבה אותו בדברים אחרים, משרד הבריאות, שלא תבינו, לא תוקף אותו כמו משמאל, אלא רק על דברים עניינים. אבל אדון ליצמן, שפספס 10,000 מתנדבים, תותחים, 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 שעושים עבודה... חבל על הזמן, חבל על הזמן איזה עבודה אנשי איחוד הצלה עושים, אבל לליצמן זה לא מתאים, גור, כל ה... עזבו, לא רוצה להיכנס, אבל זו פוליטיקה ופוליטיקה מסריחה, אדון ליצמן. חיי אדם לפני הכל, תזכור את זה, אל תשכח. טוב. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כן, מישהו גם כותב לליצמן היחידי שלא בירך את אלי ביר, לא ראיתי, אבל זה הזכיר לי משהו אחר. אתם יודעים מה? מה זה הזכיר לי? מי לא ברח על ממשלת האחדות עד לרגע זה? יאיר לפיד. ריבלין. לא ראיתי שום הודעה של הנשיא, מה קשה לו עם זה? אמרתי כאן בשידור לא פעם ולא פעמיים, בראש הכנוניה להקים פה יודנרט, תחת הפיקוד של הגברת יזבק, עמד ריבלין הנשיא, הסברתי לא פעם ולא 3 פעמים מדוע, ולא אחזור על הדברים, אלא רק על הכותרת. הוא בראש הקשר למנוע מנתניהו להיות ראש ממשלה ולהקים כאן יודנרט בראשות יזבק, כי זה הדרך היחידה שאפשר היה למנוע מנתניהו להקים ממשלה. טוב, על הדרך אגב, אני רואה כאן המון המון תגובות וגם הציבור שקורא לאותו דבר שאני חושב עליו, וכדאי להגיד את זה, אני חוזר רגע לאלי ביר. מירי רגב יקירה, אנחנו לא יודעים עוד מעט מי יהיה השר בעניין הזה, אבל רגע לפני, זה הזמן לבקש ממך. אלי ביר צריך להדליק מסועה. לפני כולם. מי שמציל חיים, לא בשביל כסף, בשביל התנדבות, הקים מערך של 10,000 מתנדבים בישראל. ברחבי העולם הוא גם מסייע, אפילו מדינות שאף אחד לא חולם עליהן, כולל מדינות ערביות שהיו מפרגנות בזכות זה לישראל. מספיק לראות את ההרצאה שהוא נתן אז בטד בארצות הברית כדי להבין מה עומד מאחורי הדברים ואיך מקבלים אותו בעולם. אלי ביר מאיחוד הצלה חייב, מוכרח, להדליק מסועה. לשם כך, אני חושב, נולדו המסורת. ואם הזכרנו את מירי רגב ואת משרד התרבות,
אז מתפארים בכחול לבן שהשליטה בתרבות עברה אליהם, לא מיני ולא מקצתי. הוויכוח התרבותי הגדול כאן הוא לגבי הקצבת כספים לחוגים ערביים, תומכי טרור, סרסורי טרור, שמנצלים את האומנות כדי לסרסר ולקדם אידיאולוגית את הטרור הערבי. אבל, נכון, עבר חוק שמאפשר גם לשרת התרבות לא להעביר תקציבים. הסיבה שהחוק עבר זה שכחלון לא השתמש בסמכותו החוקית בעניין הזה. אבל ישראל כץ הסתמך ועוד איך הסתמך. ולכן מי שחושב שהעובדה שכחול לבן היום ישלוט במשרד התרבות, אז זה יביא למה שהשמאל כל כך מקווה, תיאטרונים, תומכי טרור, שמקבלים תקציבים מהמדינה, לא יקום ולא יהיה, והשר קץ, שר האוצר הבא, ידאג על פי הסמכות החוקית שיש לו, שזה לא יקום ולא יהיה. כן, ידאג שלא יקום ולא יהיה, ומזכירים לי עוד דבר, כן. שליברמן אמר לפני אך יומיים, הוא פנה לגנץ, הוא כתב, הוא צייץ, אדון גנץ, אני מכיר את נתניה, הוא אמר על עצמו ליברמן, אל תאמין לו, הוא לא יחתום איתך. תראה, אני אומר שוב, אחד הוא הסיבות... הוא לא יחתום איתך או שהוא לא יפנה לא את המקום? לא יסבל אותך, לא, הוא לא יחתום איתך. הוא לא יחתום איתך, הוא לא יחתום איתך. תראה, אני אומר דבר מאוד מאוד פשוט. אחד הסיבות שליברמן כל כך מתאהב את נתניהו, זה שנתניהו מציג אותו שוב ושוב כאידיוט מושלם, או כרמאי נמוך, או כנוכל פוליטי גבוה. תבחר, חד משמעית, כל האמירות של ליברמן, מהראשונה עד האחרונה, כולל הכתרה של עצמו כממליך המלכים, שהוא יקבע מי יהיה כאן ראש ממשלה, כן? כל האמירות הללו מוכיחות דגנרטיות פוליטית מוחלטת וטוטלית, ומי שמוכיח את זה זה נתניהו, ולכן ליברמן פשוט, כשהוא מתייחס לנושא שנקרא נתניהו, מאבד לחלוטין את ההשתונות ואת שיקול הדעת בעקבות זאת. טוב, מעניין. אגב, פרסמנו מוקדם יותר סקר ב... 0404. לא, אני לא רוצה להגיד פייסבוק, בגלל זה אני יוצר. ספר הפנים. ספר הפנים. בספר הפנים. פרסמנו את הסקר הזה, והסקר שאל את השאלה אם אתם מרוצים מממשלת האחדות הזאת. 70-30. אני תיארתי לעצמי 80-20. 70-30, אפילו פחות. כמה? 51. אתה רואה, אמרת? 49. הימין, בסדר. 51 מרוצים, 4,200 הצביעו בסקר הזה. אבל בוא אני אגיד לך. אני באלה. אם היו צריכים לחתום, היו חותמים. עזוב מרוצים, לא מרוצים. רגע. אבל, בהקשר לעניין הזה, תראה, אומרים הנוכלים הפוליטיים, לפיד, יעלון ושוט, גנץ בגד, אמר לא יישב עם נתניהו, ויושב, גנב בחירות וכיוצא באלה. 60% ממצביעי כחול לבן, עוד בסקר שנעשה לפני שבועיים, תומכים במהלך של גנץ להיכנס לממשלת שנקראת משום מה אחדות. 60% ממצביעי כחול לבן תומכים. כלומר, מי שלא מייצג בעניין הזה את מצביעי כחול לבן, זה הנוכלים הפוליטיים יעלון, לפיד ושוט. יעלון, לפיד ושוט. טוב, אני חייב להגיד לכם, בינתיים אנחנו מנסים להשיג את אלי ביר, וכותבים מי כותב כאן, מיקי. מיקי, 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 לדאבוני כבר הכריזו על מדליקי המסועה ליום העצמאות, כשהאחרונה שהתבשרה, כך יציא פישבית. כן. שיוסיפו עוד אחד. וזה... מה קרה? לא, יש מספר שבטח של... לא, אבל לפעמים יכולים להדליק שניים ביחד. אני אבל אומר לך עכשיו, תקשיב טוב מאוד. מה הבעיה? ברור שלאלי ביר לא מגיע להדליק משואה, לאלי ביר מגיע פרס ישראל. גם וגם, גם וגם. מה גילו אגב, לא משנה מה גילו, בחור צעיר, בחור לא צעיר. הבן אדם הזה, לבד, הקים מפעל שתרם לנפשם ולחייהם של היהודים בארץ ישראל, וגם הערבים וכולם, פי 10 מאשר כל המלחמה בקורונה. לבד. זה הכל. טוב. נשואה, פרס ישראל. יש שאלה, שאלה שאלתית. אופרה בן שטרית שואלת, מישהו מהפאנל המכובד, מהצוות, אל נתעסק עם שפטל, יכול להסביר מדוע נתניה לא נותן הצהרה למצביעי ימין לאחר הקמת הממשלה? לא נותן הצהרה?
מה זאת אומרת? למה? כי ממשלה, לא שמענו אותו מדבר על זה. מי, על מצביע ימינה? ימינה בחור? לא, בכלל, כאילו, מעניין. תראה, אני... אולי מחכים להקמה? להקמה, אחרי? תראה, א', יכול להיות שזאת הסיבה. תראה, השאלה סיפחה את כולנו. תראה, לא, לא, לא. תראה, נתניהו, כמצופה, בהצהרה כזאת, צריך להיות קצת לעומתי כלפי בין השכחות השקעה. ומאחר והם הולכים ביחד להקים ממשלה, אני חושב שהוא ויתר על הנאום שאמרו שהוא ימסור היום, ייתן הצהרה, הוא ויתר עליה, כי הוא אמר לעצמו, למה להתחיל את המהלך הזה עם ויכוח פומבי עם בניצ'קה חוטצ'קה. ככה אני מעריך. טוב, חגי שואל, האם גם התאווה, הוא כותב, של אביגדור ליברמן, כך שלפגוע בחרדים ירדה מן הפרק? לא, כי מה הוא יגיד? איזה דגל אחר יש לו? לא, הכוונה אם הממשלה שקמה, הוא לא יקבל את ציפוקו בידו. לא, הוא ירד עכשיו, מה זאת אומרת? לפני בחירות הוא משתמש בנשק החרדים, עכשיו הוא גם כן משתמש בו, אבל פחות. אני אומר שוב, לכשתקום הממשלה, תוך זמן לא רב מדי, ישראל ביתנו תלך בדרכה של כחול לבן ותתפרק. האנשים שם מעניין אותם דבר אחד בלבד, הכיסא. אם הם יישארו בישראל ביתנו וילכו עם ישראל ביתנו לבחירות הבאות, שום סיכוי שיעברו את אחוז החסימה. לאף אחד מהאנשים שהצביע ישראל ביתנו בבחירות האחרונות, אין שום סיבה לעשות את זה בבחירות הבאות, לאור מה שקרה כאן. כן. טוב, לפני סיום רק נגיד שאלי ביר לא חש כל כך בטוב עכשיו, אז לא לעכשיו השיחה הזאת, וכתבו לי כאן משהו מעניין, ונראה לי שסגרתי אותו, אבל רציתי להקריא לכם, שנייה אחת, שנייה, הנה. כותב לנו כאן, אני לא יודע מי כותב לנו כאן, אלי כותב, אלי קריפור מקרמיאל, כותב שלפני שנה, אני לא מכיר את המקרה הזה, הוא כותב כך, לפני שנה היה מקרה בארצות הברית של האטאבים, שביקשו ממאפייה עוגה לחתונה, בעל המאפייה סירב, והפסיד במשפט. הם הגישו עירור, וזכו בשבע על שבע מול שניים. אני מכיר את פסק הדין הזה, השורה התחתונה שלו, הפסק דין שעליו הוגש עירור והתקבל, פוגע בחופש הדת של אותו נדבע. פוגע בחופש הדת. אבל זה אחד לאחד מתאים למקרה שלנו. יש כאן פגיעה חמורה ביותר בחופש הדת שלו. הוא לא חייב, בשום פנים ואופן, כיהודי מאמין, כשהתורה אומרת מות יומת לגבי האנשים הללו, מות יומת, לא פחות ולא יותר, והוא מאמין בזה, כן. והוא מאמין בזה, ולהכריח אותו להדפיס מודעות להם, זה פגיעה חמורה, בוטה ומחליאה בחופש הדת שלו. טוב, בואו רק נסיים עם מה ששואל חיים שלום. בועז, מה עם התביעה של לפיד נגדך? הכל בסדר. גם אני שואל, מחכה. עודני ממתין לתביעה שלא תגיע. אתה ממתין, ויחד איתך הדיילי מייל ממתין לתביעה של אהוד ברק. כן. מה יגיע קודם? אתה והדיילי מייל. גורנישט. כן, אתה והדיילי מייל ממתינים. גורנישט מתגורנישט. ויש לי חשש שאפילו המשיח שכל כך מתבושש לבוא, יבוא קודם. יבוא קודם. זה בטוח. עד כאן האולפן הפתוח. תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר. המשך צפייה מענה. לילה טוב מירושלים. גיטנאכט.